מברכים קודם כל, וביחד אנחנו Brothers of Light. אנחנו עובדים בעיר כבר כמה שנים. עשינו פה כמה קירות, בתלפיות, במרכז העיר, בעיר העתיקה, הרבה דברים גם לא חוקיים. מרגיש לנו טבעי להיכנס לגלריה, זה שונה מלעבוד ברחוב, אבל מרענן. Last Trip in Jerusalem, תערוכה שלנו שעולה היום, בעשרה ימים בלבד. אנחנו הרבה פעמים קופצים מדבר לדבר מבחינת רעיונות ודברים ו... זה דברים שנתפסים ולא מרפים, ואתה חייב כאילו להוציא אותם בשביל כאילו... אתה מרגיש אחר כך שאתה לא מיצית את זה, אם לא הוצאת את הרעיון בעצם החוצה, ואתה מתוסכל. אתה ארוחה היא לכבוד זה שאנחנו עובדים את ירושלים. כן, ירושלים זה דיר קשה לאמנים, כאילו לחיות אם אתה רוצה לעשות אמנות ולחיות מאמנות, ולא לעשות דברים אחרים מהצד, זה עיר ממש קשה, כאילו. יקר פה. סוג של מתנת פרידה כזאת, גם לעיר וגם לנו בעצם.